הנה, כל אלה, אתה רואה כל אלה, כל החום הזה, מי עשה את זה? אני עשיתי את זה, זה הטלפים עשו את זה. אני עובר פה, אני רואה דבר כזה, אני נגנב. אני לא יודע מה לעשות. אני אתקשר ל-106. מה המספר של 106? 106. שנייה, אני אדבר איתה. נציג שירות. אנחנו ראשונים בתור, יופי. 106, אהלן, שלום. אתה שומע, אני פה בפרישמן 49, עברתי פה. אני רואה פה על הגדר מלא חום כזה, חרה שהטלפים עשו. אז ראיתי את זה ולא ידעתי מה לעשות, התקשרתי אליכם. כן, כן. לא, אמרתי מה, אני אתקשר למשטרה, אני אגיד להם חרה של הטלפים, הם יצחקו עליי, אמרתי אני אתקשר לעירייה. כן. לא, רק רציתי להודיע, יש בכל העיר, אני יודע שיש בכל העיר הטלפים. אני אוהב הטלפים, יש לי גם הטלף על החולצה. מה? פרישמן 49, אבל יש, בכל העיר רואים את החום הזה. לא, אתה לא צריך לשלוח ניידת, סתם זה... ראיתי את זה, לא ידעתי מה לעשות, אז התקשרתי אליכם. סבבה? לא, בסדר. לא, גם אם זה קרוב, חבל להטריח אותם. אל תשלח ניידת, לא צריך על שטות כזאת לשלוח ניידת. אוקיי, סבבה. לא, אל תשלח, אין צורך. תודה. תודה, יום טוב.